יש לי רעיון איך לשחרר את החטופים מעזה. נעשה עסקה עם החמאס, הם ישחררו את כל החטופים, ואנחנו בתמורה נשחרר את האסירים הביטחוניים שכלואים אצלנו לעזה. ברגע שכל החטופים יגיעו אלינו, אז נתחיל להפציץ כמו משוגעים ונהרוג את כל האסירים ששחררנו ואת כל החמאס. מה אתם אומרים על הרעיון הזה?